פט, סנייקס, מה המצב חברים? היום אנחנו נלמד קצת איך מתעסקים עם נחשים גדולים. אלה שמגדלים נחש גדול או שרוצים לגדל נחש גדול צריכים לדעת במה זה כרוך. חלקם פחות נחמדים. פה יש לנו פיתון מרושעת סופר דוורף, האמת שהוא יחסית מאוד נחמד, פחות בהוצאה, אז אנחנו נפתח את זה, אני אנסה להראות לכם איך אנחנו מתמודדים איתו ולנסות לא לחטוף ביס כמובן, ולא לפגוע בנחש, שזה הכי חשוב. אנחנו נוציא אותו, נעביר אותו למקום אחר, נסגור, ואז אנחנו בעצם נתפלא ונוכל לנקות את הטראום שלו ולהחליף לו את המים. תישארו איתנו, אנחנו כבר מתחילים. כדי להישאר מעודכנים אני מזכיר לכם, תלחסו סמאש על הבאזר ותקבלו עוד סרטונים מגניבים שלנו בנושא של זוחלים ובעלי חיים. אוקיי חבר'ה, אז חשוב לפני שנתחיל, אני רוצה לדבר איתכם על כמה דברים מאוד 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 חשובים. אחד מהם זה הנושא של בטיחות. אפילו אם אנחנו סופר מנוסים ויש לנו המון המון ניסיון ואנחנו אלופים ותותחים בנחשים, לפעמים מתפלק ואנחנו יכולים לחטוף פה ביס ושם ביס, אבל כשמדובר בחבר'ה האלה הגדולים, הביס יכול להיות מאוד מאוד לא נכבד, נגיע למצב גם של תפרים. אז קודם כל לנסות להשתמש בהוק. בעצם הרבה פעמים כשאני מוציא את החבר'ה האלה, מה שאני רוצה זה קודם כל שהם יבינו שאני לא מאכיל אותם, אז שהם ינסו להריח ולקלוט את הסיטואציה. אז אני עומד מולו, הוא רואה שאני עומד מולו, הוא קצת מנסה לקלוט מה אני עושה. עכשיו, פיתונים מרושתים, בשונה מפיתונים אחרים, נחשים אחרים, הם מאוד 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 מהירים, אפילו שהם גדולים. אז מה שאני עושה, אני קודם כל רוצה לגעת בו קצת עם ההוק, כדי שהוא ירגיש את הנוכחות שלנו, שהוא יבין שאנחנו לא רוצים לפגוע בו ואנחנו לא רוצים להזיק לו. עכשיו אני אנסה להכניס את ההוק בעדינות ובזהירות למטה, זה לא כל כך נעים להם, אפילו טיפה נבלים מזה לפעמים. עכשיו תשימו לב, בשלב שאתם מכניסים את היד, תמיד נשים לב איפה הראש וזה לנסות לקרוא את ההתנהגות. אז אני עדיין מאוד מאוד זהיר, כי כשהוא ירגיש את הטמפרטורה של היד שלי שהיא קצת שונה, הוא גם יגיב בצורה שונה. יכולים לראות את הקפיצות האלה בעצם, שזה כל כך כל כך כל כך אופייני למרושעת. וננסה כמה שפחות להצגן אותו. הרבה פעמים שאתם תנסו להוציא נחש, עצם ההתעסקות הזאת שהיא לוקחת זמן, זה רק מעצבן אותו. אז העדיפות היא תמיד לנסות עם כמה שפחות התעסקות, לפתוח כמה שפחות מלחמה ולהוציא את הנחש. כמובן חשוב לעשות את זה בביטחון, כי אין לנו ביטחון, אנחנו בעצם עושים טעויות. רוב הטעויות נובעות מחוסר ביטחון. גם כשאני מוציא אותו ואני רואה שהוא טיפ-טיפה דרוך, אני משתדל לא להיות בטווח של הקפיצה שלו. בדרך כלל, רוב הנחשים יכולים לקפוץ ולזנק עם הראש לאורך של בערך שליש מגופם. לא מדוד, לא בדוק, אבל תאמינו לי, החבר'ה האלה יודעים לקפוץ. בעיקר בגדלים האלה. אני תמיד מנסה לא להיות בטווח שלו, לא להיות בעצם מול הפנים שלו, ושהראש שלו לא יהיה מול הפנים שלי. כבר היו לי מקרים שנחשים נתפסו לי על הזקן, כמו מה שנקרא בשבריר שנייה. הופה, יפה. בעצם מה שקורה עכשיו, הקפיצות האלה, זה בגלל שהוא מרגיש את הטמפרטורה של היד שלי, הוא מרגיש את החום גוף שלי וזה קצת מלחיץ אותו, אבל מהרגע שהחזקתי אותו, אז אני ממש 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 לא בתנועות מהירות. במכון כושר. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו לא רוצים להיבהל ואנחנו לא רוצים להתחרפן מהתזוזה שלו, אז בעצם אנחנו נותנים לו רגע להירגע, אנחנו מנסים כמה שפחות לזוז. אני נותן לו להתבטא, נותן לו לסחול, ותמיד כשאני נוגע בו, אני בעצם לא נוגע בצורה מפתיעה. אני עושה תנועה מאוד מאוד רכה שבאה מלמטה מהגחון שלו. חבר'ה, זה ממש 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 לא קל, וכמובן, מדובר בנחשים אפילו בגודל הזה, שזה לא נחשי מפלצת, זה עדיין נחש שהוא עדיין יכול להיות מסוכן, נחש כזה יכול לחנוק גם אדם בוגר, בגלל זה אני לא אתן לו להתקרב לי לצוואר, אני תופס אותו מאוד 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 רחוק מהצוואר שלי, אופ, נפל ההוא, וכל הזמן בקונטרול עליו, זאת אומרת יד רודפת יד. אני יכול לתת לו להסתובב סביבי, אבל כל הזמן אני צריך לראות איפה הראש שלו.
קצת נושף, הוא לא כל כך מרוצה, הוא אפילו עוזק אותי. טוב, זה לא קל, אבל... בסדר. בגלל זה אני אומר, תשימו לב, בשנייה הוא לופת אתכם, והוא חונק וקושר. הבחור הזה, יש לו משקל, וזה לא העניין של המשקל, זה המסה של השריר בעצם. אם הייתם מחזיקים אותו והייתם מרגישים איך הוא ממש לופת את היד שלי, מאוד מאוד חזק. זה נחש שיכול לטפס מאוד גבוה, הוא יכול להחזיק עצים בעצם, ללפף את עצמו סביב עצים ולהעלות גם גבוה. פשוט נחש מדהים. אני מאוד אוהב אותם, אפילו את האופי הטיפה טיפה טיפה תזוזתי שלהם. אני חושב שזה חלק מהנחש. אי אפשר שכל הנחשים יהיו אותו דבר, אנחנו נתעסק עם בורמזים, אנחנו נתעסק עם מתקדרים. והרבה סוגים של פתאונים, ואנחנו ניתקל בזה שכל נחש, אפילו בפרט, זאת אומרת, גם בין הפרטים עצמם, יש התנהגות מאוד מאוד שונה. מי שמכיר פה את הבית גידול, יש פה גם עוד סופר דורף קטן, צעיר יותר, שיש לו אופי של קרחן תירס. כשאני אומר קרחן תירס, זה מאוד מאוד רגוע. אוקיי, אז הוצאנו את הבחור הזה, ועכשיו אנחנו יכולים לנקות לו את הטרריום. אנחנו תכף נעביר אותו לטרריום אחר פנוי, ויכולים לראות שהוא טיפ טיפה נפגע. אני עדיין כל הזמן עם העיניים עליו, ועדיין מנסה לקרוא את ההתנהגות שלו ואת התנועות שלו. אנחנו נעביר אותו, ננקה את הטרריום ונחזיר אותו. אז אני שמח שצפיתם איך מתמודדים נחשים גדולים. מקווה שעזרתי לחלקכם להתמודד עם נחשים גדולים, במקרה שתצטרכו. חבר'ה, אני הייתי שחף וייז מ-Exotic Pets, אתר סנקס, מוזמנים לעקוב אחרינו בפייסבוק, מוזמנים ביוטיוב, באינסטגרם, כמובן אנחנו נמצאים בכל הרשתות,